שלום רב, אני גאה ונרגשת לפתוח את שידור הטלוויזיה הראשון בישראל. שידור זה לא היה יוצא לדרכו ללא ברכת הדרך של ראש הממשלה לוי אשכול. תמיכתו בהקמת הערוץ היא דוגמה נוספת לתפיסת עולמו המפויסת. במדינה הצעירה, בת פחות מ-20, אשכול מגיע לרשות הממשלה בתקופה שבה הערבים בגליל ובנגב חיים תחת ממשל צבאי. יש פילוג וחשדנות בין השמאל והימין ושידורי טלוויזיה אסורים בישראל. אשכול מביא עמו רוח חדשה, מלכדת, מאחדת ומפייסת. הוא מעניק לערביי ישראל שוויון זכויות וחופש תנועה. לאחר שנים שבהן בן גוריון סרב לכך, הוא מחליט להעלות את עצמותיו של זאב ז'בוטינסקי, האב הרוחני של הימין, לקבורה בישראל, ובכך מקרב ומגשר בין מחנות יריבים. אלה ועוד מהווים ביטוי לדרכו, פתיחות וסובלנות ליצירה תרבותית ושמירה על הערכים הדמוקרטיים. תודה שצפיתם, שלום ולהתראות בתחנה הבאה.